נכון? זה מה שקורה כשה... זה אין לי שום מושג איך עוברים. רגע, אני רוצה ללחוץ על כל הכמות. מה אני עושה? אני פותח מזוודה? וואט? מה שצריך לפתוח את המזוודה הזאת כי היא פונה אל המצלמה. לא, אבל גם זאת. וואט? איך אני אומר את זה? טרולולול, תעשה משהו. רגע, המזוודה הזאת חומה יותר מאחרות. תראי, את בזל. איך אני עובר את זה? אני... כן, כן. מה אתם יודעים? אני השגתי את הדגלים האלה. כפי שאתה רואה מהרגע שלי של הקלאש רויאל נעלם. אני אעשה קצת פפר היום. לא יודע מה איתכם, אני מת על המשחק הזה. פשוט מת עליו. פשוט טירוף. מציע לכולם לשחק פה. מציע לכולם ממה הבאו בזן גומי. טיפלתי את המשחק המרד! ובגדל זה אני אוהב את... מה אני אבחר? קציצת סרטן או עץ חג המולד? ברור שעץ חג המולד!
מי לא היה בוחר בו? ותראו איזה שטח... יוב, תראו, זה... יוב, הנה, רואים, בגלל זה נאהב את חג המולד. לא! גנב! אתה עובר את חג המולד לשחור! וזה רע! כאילו כולם שונאים שחור, לא, ואתה הופך אותו לאפור! למה כולם שונאים את חג המולד? אני מתונן בסנטה קלאוס. חבר'ה, אני מתונן לסנטה קלאוס, חבר'ה, אני מתונן לסנטה קלאוס, המרושעים האלה. המרושעים האלה, למה? למה להיות כאלה חרטות? קדימה, בוא נעשה את זה, את חג המולד, ללא החרטות האלה. כן, קדימה, בוא נעשה הו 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 ביחד. רגע, בוא נעשה אותך. רגע, אני רוצה לעשות את עץ חג המולד. לא! לא! אתה הופך את חג המולד לכתום! וזה כאילו לא רע, כאילו... מה? מה? התעד שלי לא עבר. וואט? יודי את זה בהתחלה את ההור הזה. וואט? אוקיי. ורדים! לא! אני שונא ורדים. רגע, אבל שנינו צמחים. ורד, אנחנו חברים! ייי! אנחנו חברים, ורד. שנינו צמחים. הלא כן? לא! ורד שונא אותי! What's your set? ורד, על זה שאתה שנא אותי, אז תשנא אותי. אהו! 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 מחלל חג מולד! אתה הפכת את חג המולד לוורוד! כאילו, וורוד זה מסמל אושר, אבל... כל הבנים שונאים ורוד. לא, הוא חוטף לי את השטח. חוצפנים! למה להרוס את חג המולד? חרדה. חרדה, זה היה כל עכשיו. וכן, כרגע, וכן, כרגע אני עומדת כאן על הפרק של סוניק בום. ויאללה ביי.